בואו נדבר קצת על דברים יותר חמודים, למשל הסתה, למשל בולשביזם, ואני אתחיל בסדר כרונולוגי, למרות שאת הדבר המעניין הוא לא דווקא בסדר הכרונולוגי. אני רואה בערוץ 12 ביום שישי, כנראה שהם במצוקת שידור יוצא דופן, כי אתה יודע, אם אין לך מה לשדר... כי אם תפסיק לראות אותם, אז זה לא... לא, אני לא ראיתי... אני אחרי זה מקפיצים את זה בטוויטר, אל תחשוד בשביל רגע שאני רואה את זה, אבל אני אומר לגדעון אוקון ולכל השדרים שם, אם אין לכם מה להראות, אז תשימו קונצרט של מוסארט. אבל זאת הנחיה של אבי וייס. זה לא גדעון אוקון. זה הנחיה של מהנדסי התודעה של... אם אתה מדבר על הרעיון המטורף... למה להביא אותו? למה להביא אותו? כי אבי וייס... אבי וייס רוצה לייצר... אבי וייס ואבי ניר רוצים לייצר פה מציאות כאוטית מדרכם הפוליטית, ולכן הם עובדים. דרך אגב, גם היום נטע לבנה בידיעות אחרונות... הביא את... לא, עדיין לא עזב, עדיין הוא חתום על המאמר, על הכותרת, הביא... דברים בשמו של האיש של האיש מה זה טור? זה לא טור, זה לא טור, זה דברים שהוא אמר אתמול בחיפה, ואנחנו מדברים כמובן על האיש שקוראים לו אהוד ברק, שצריך להיות לפי דעתי היום בחקירת משטרה. האיש הזה שנפגש עשרות פעמים עם ג'פרי אפשטיין לאחר שהורשע. האיש הזה... ראית מה הוא ענה כשהוא שאל אותו, לזכותו של אוקון יאמר שהוא שאל אותו את זה, ואז הוא אמר לו, לא, עכשיו המדינה חשובה. אתה יודע, אני בשמאל גדלתי... אז למה הוא לא שאל אותו שאלת המשך? כי זה היה הסיכום איתם. אבי וייס הוא מהאנשים שמייצרים את המציאות במדינת ישראל. למי שלא מבין, אבי וייס, מה קרה בן אתר? למי שלא מבין, אבי וייס הוא מסוג האנשים שמעצבים את ה... מה שקורה במדינת ישראל, ואבי וייס הוא, למי שלא יודע, מנהל חטיבת החדשות או חברת החדשות שלהם. אבל אתה יודע מה, כמו שהציבור ישמע את האיש שנפגש עשרות פעמים עם ג'פרי אפשטיין, כן, לאחר שהורשע, ואותו אחד שמגייס היום כסף, ככה מדווח עיתון הארץ לדגלים השחורים. אבל בוא נשמע מה אומר האיש המסוכן, תכף אני אסביר גם מי עוד מסוכן איתו, אהוד ברק. המחאה צריכה לשנות את דרכה ולהפוך ממחאה שקטה ותרבותית למחאה שנוקטת באי ציות אזרחי, אי ציות אלים, אי ציות בלתי אלים אזרחי, ואומר מרי אזרחי. ואומר שורה של צעדים לך ב... לא, אני שואל אותך, מה זה מרי אזרחי? להפסיק לשלם מס הכנסה? בין היתר, להפסיק כל מיני דברים. תן לי דוגמאות, אהוד ברק. אתה מכיר היסטוריה הרבה יותר טוב ממני. חסימות של צירים, התנגשות מבוקרת, לא חוסמים מספיק. חסימות של צירים, השבתות, שביתות, מיסים, חרמות. זה פשוט לא יאמן. קודם כל מה שהוא אומר, אחר כך זה שנותנים לו במה. עכשיו תראה, הוא למעשה, עוד פעם, כמובן שיש הבדלים והכל, וצר לי שאני מכניס את משה פייגלין לסיפור ועושה לו את העוול הזה, אבל הוא למעשה אומר את מה שפייגלין אמר בתקופת אוסלו, לפני רצח רבין, לשתק את המדינה וזה. עכשיו, תחשוב לך שאיזשהו ערוץ במדינת ישראל היה משדר את פייגלין אומר את הדברים האלה. באותו רגע היו סוגרים את הערוץ הזה. זה דבר אחד. דבר שכתבתי את זה בטוויטר, וליאור בן עמי ענה לי... מי זה ליאור בן עמי? צייצן, חבר. כתב לי, אגב, דורון, כשפייגלין קרא למרי אזרחי בלתי אלים, בין היתר חסימת כבישים, הוא נעצר, הוא עמד לדין והורשע. קיבל מאסר בפועל, מאסר על תנאי, וכולל קלאס כספי. כל בעלי החיים, הוא מצטט פה את ג'ורג' אורוול, כמובן, מחוות החיות. כל בעלי החיים שווים, אך יש כאלה ששווים יותר. עכשיו, אם מישהו היה בא ואומר דבר כזה, נגד ממשלת רבין או נגד ממשלת שמאל, הוא היה עצור באותה שנייה, וגם היו סוגרים את הערוץ הזה. עכשיו, אני לא מבין מה קורה פה. אני מבין טוב מאוד. תחשוב אותה על קברנית של ספינה, שיושב והספינה נוסעת בים, ויש בה עליה אלפי אנשים. ויש בן אדם שיש לו תא פרטי, הוא שילם עליו, אפילו קנה אותו, יש לו תא פרטי משל עצמו. והוא קודח בתא הפרטי חור, קודח את החור, ואומר, רגע, זה התא הפרטי שלי. אבל הקדיחה הזו בעצם תטביע את כל הספינה. איפה פרנסי הציבור, איפה אנשי המשטרה, איפה
אנשים שצריכים, אם קברניט הספינה היה שם, הוא היה בא, נכנס לחדר, לוקח אותו, מכניס אותו לקלבוש שבתוך הספינה, הוא אומר לו, תא פרטי, מתא פרטי, יש פה את המערכת. עכשיו תראה, כשהוא אומר שהוא יפסיק לשלם מיסים, בוא, אהוד ברק, תפסיק לשלם מיסים. בוא תיפתח עליך מיד חקירה, אם יש בדיפ סטייט הישראלי. אני לא בטוח שאתה כן? תפסיק לשלם מיסים. בוא, בוא, תפסיק, בוא, בוא נראה אותך, מפסיק לשלם מיסים. לא רק אתה, כל העשירים שסביבך, בואו תפסיקו לשלם מיסים, ונראה אם מערכת אכיפת החוק לא תעצור אותם, תשים אותם בקלבוש. הוא אמר, ברח לו באיציות אלים, ואז הוא אמר, באיציות לא אלים. הוא ידע בדיוק, הוא מוליך לאלימות. אתה יודע למה הוא אומר הם, לא אלים? עכשיו, אני... עכשיו, למה הוא אומר מרי אזרחי? שים לב לשינוי של הטרמינולוגיה. כשדיברו על מלחמת אחים, מלחמת אחים זה משהו שמנחם בגין אמר, לא תהיה מלחמת אחים. מלחמת אחים זה משהו ש, שבדם אתה לא מרים את הנשק מול אחיך, אתה לא הורג את אחיך. אבל כשאתה משנה את הטרמינולוגיה למלחמת אזרחים, אז איי, זה לא אח שלי, זה אזרח אחר. אתה, זה הטרמינולוגיה שמוליכה להרג. אהרון ברק ואהוד ברק. גם אהרון ברק אמר חשין עליו שהוא מוכן שימותו אנשים בשביל המורשת שלו. אהוד ברק מוליך את מדינת ישראל לנרמול של הפסיכופטים כדי שהם יהרגו. אתה יודע מה הוא מזכיר לי שהוא אומר לא אלים? יש היום דרבי, נכון? היום, כן. אז אני זוכר שבוסישקין היה פעם דרבי, ועדה פועל זרקו חפצים למגרש, אוקיי? ואז השופטים הלכו לאלי אפרטי, אתה זוכר את אלי אפרטי שהיה מנהל הפועל תל אביב? הוא היה קרוז. ואז הם אמרו לו, תודיע לקהל שיפסיק לזרוק חפצים למגרש, כי אם הוא ימשיך אנחנו נפסיק את המשחק. אז אלי אפרטי לקח את המיקרופון ואמר, אוהדים יקרים, למרות השיפוט הנורא והיום, למרות השיפוט שנוטה לטובת מכבי תל אביב, ודופק אותנו, אל תשליחו חפצים למגרש. זה מה שעושה אהוד ברק. אהוד ברק, האיש האלים הזה, האיש שקודח את החור בספינה, ומנסה להטביע את מדינת ישראל, שהוכיח לנו שהוא לא משלם מיסים. בוא נדבר אבל על פירות ההסתה. שנקבל ממנו את המכתבים שהוא לא משלם. אבל אני רוצה לדבר איתך על פירות ההסתה. ואני אומר לך, שהוגשו תלונות כנגד אהוד ברק היום, הרבה מאוד יש תלונות. יש לו כיפת ברזל, לא עשו לו שום יש דבר. יש לו כיפת ברזל, כי יש שם... כל עוד הוא שונא את נתניהו, הוא נוטרל. זה לא הוא קשור. נוטרל. כל זמן שבמערכת אכיפת החוק, יושבת שם גלי בערב מיירה, יושבת אסתר חיות, יש להם הגנה. הגנה, יש לו את המערכת שיכולה לייצר בשבילו את כיפת הברזל, לא רק עבורו. אלא עבור גדעון סער, אלא עבור בני גנץ. תראה, החבר היום הכי טוב של אהוד ברק, לא מהיום, כן? האיש של הדיפ סטייט, הוא גדי אייזנקוט. אני מזכיר, בשבועות האחרונים של גדי אייזנקוט כרמטכ"ל, הוא עבר ועלה לביתו של אהוד ברק, משם הם מייצרים איזשהו שיח שהולך עד היום. אהוד ברק מגייס את גדי אייזנקוט אל כל תנועות המחאה. הוא יושב בתוך תנועות המחאה. גדי אייזנקוט הוא היום האיש שמוליך את הרעל הגדול ביותר של תנועות המחאה בתוך הפוליטיקה הישראלית, שליחו של אהוד ברק עם הנמנום של הדובי דובי. הוא גדי אייזנקוט צריך לשים לב למה שקורה שם, והנרמול הזה, אם הוא, איך אומרים בשכונה, אם הוא גבר אהוד ברק, תפסיק לשלם מיסים, תראה לנו את מכתבי ההתראה, ובוא נראה מה נעשה. אתה יודע מה? אם בנימין נתניהו וממשלת הליכוד לא יודעת להפעיל את זה, אז הם צריכים ללכת הביתה. אנחנו את פירות ההסתה האלה יודעים לטפל בהם, הם צריכים לדעת איך. משטרה, מיסים, אתם יודעים מה? תמנו גם ראש רשות מיסים חדש עכשיו. אני רוצה להתמקד איתך בפירות ההסתה, שגם נוגעות אישית אליך. גם אתה ספקת. אני אבל לא איש ציבור. אתה ספקת, אני רוצה לדבר איתך על זה. אבל זו הסתה, זו הסתה. אני יודעת מה, אני אשמח לדבר, כן. נדבר על זה אחרי הפרסומות. זו הסתה, זו פרי הסתה של... מצד אנשים שמדברים באחוף שביטוי. של אהוד ברק ושל אהרון ברק, המסיטים שמוכנים שיערק פה דם עליהם. כשהוא אמר בסוף המונולוג, אני עכשיו לא מגיש תביעות על אלה שמדברים על אפשטיין וזה, כי המדינה יותר חשובה והמחאה יותר חשובה, אני נזכרתי בחינוך שקיבלתי בנעוריי כאיש שמאל,
שהיה משפט שאמר, הפטריוטיות היא מפלטו האחרון, אני לא רוצה להגיד של מי. נצא להפסקה. גדי אייזנקוט, שהוא הפרוקסי שלו, כלוחם, בחזית שלו, חבריה, אנחנו כן נדבר על זה, אנחנו, אני מקבל, כאילו אנחנו מעצימים אותם, אנחנו יותר טוב לדבר על ההסתה, ולדעת שהיא קיימת, ושהיא הולכת להפיל אותנו, מאשר להתעלם ולטמון ראשנו בחול. עשרות מיליוני שקלים זרמו למטה אהוד ברק, מכל קצוות תבל, במה שמכונה פרשת העמותות, שמעולם לא נחקרה ברצינות על ידי המדינה. ברק אהוד נחלץ מהפרשה הזאת בזכות לקונה בחוק ושתיקת מקורביו בחקירה. בן כספית, 2013, בספרו החמקן. עשרות מיליונים שזרמו אליו, זה סוד השתיקה. בשותקים, אלדד יניב, יצחק הרצוג, טל זילברשטיין, בשותקים למיניהם. שמע, אני מאוד אוהב את אלדד יניב החדש לכאורה, ואני בידידות אותו הרבה שנים. הוא קיבל כאן רצועה אדירה כל יום חמישי של שעתיים. בוא תפתח אלדד יניב, מה קרה שם? אולי יש חסינות. בוא תספר על עשרות המיליונים שזרמו למטה אהוד ברק, דרך אגב חברנו דוד פורר מצייץ את זה בטוויטר, גם את הציוץ, את הפסקה הזו שאני מדבר עליה. כן, אז אנחנו נמצאים באירוע, איך נגדיר אותו? של הסתה שהכתובת רשומה על הקיר. אהרון ברק, רביב דרוקר סימנו, דם ברחובות. אהרון ברק מחייב את האנשים למות על המורשת שלו. אהוד ברק כמבצע, גדי אייזנקוט כשליח שלהם, פירות ההסתה של הרמטכ"לים לדורותיהם, גנץ, יעלון, בני גנץ, גדי אייזנקוט וכל החבורה הזו שלוקשים את המדים. עכשיו ראינו שזה הגיע אליך אישית, ומתי זה קרה? דרך אגב, אתמול היה בפטריוטים אירוע ככה נחמד. אמר רפי נווה, אם אני אפתח את הטלפון שלי, המדינה תרד. אולי פעם אני אעשה את זה. קודם, אז אולי פעם אעשה את זה, אני לא מאמין לרפי נווה, ולמרות שהוא בידידות איתי, אני כופר בעניין הזה, הוא משחק אותה משחק. למה אבל אני מזכיר את זה? כי אלדד יניב אמר לו, תפתח. אז אני אומר לאלדד יניב, בוא תפתח אתה. בוא, הוא דרש מאפי נווה לחשוף, הנה אני דורש ממך. דורש ממך, יאללה דיל הדדי. אתה תוציא את החרה הזה, אתה תוציא את החרה הזה, ואנחנו נתבע בביצת סליחה על הביטוי, של החרה שעשיתם פה, אלדד יניב ואפי נווה. שניכם טובלים בתוך השרצים הגדולים האלה שנמצאים פה, שנמצאים שם. גם דן חלוץ, גם דן חלוץ עם המיליונים שלו. אז בוא, עכשיו תשאל אותי מה רצית. כן, ראיתי ברשתות קטע שתוקפים אותך במסעדה עם כל המשפחה. שלום יעקב, באתי להפריע לך. אתה רואה אותי? אתה אוכל שרצים ביום שישי, בשבת? איזה יופי. הנה כאן, אתה, בזמן שאתה מטיף לישראלים להיות יותר יהודים, הנה אתה, מפר את מצוות התורה. בושה, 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 בושה. איזה אפס אתה. אתה שפן של ביבי. זה מה שאתה. אתה אפס. באמת. עלוב אתה, עלוב. איך, למה אתה פה? למה אתה בתל אביב? למה אתה במקום שיש בו אנשים שמקבלים אחרים, ואתה רק מסית? ראש של האנושות אתה. אתה בושה ליהדות. איזה אפס, איזה אפס אתה. תתבייש לך. לוזר, לוזר. ויש עוד חברים בדרך, ונבוא להפריע לך. לוזר. ו... תראה, בוא תספר מה היה שם. קודם כל, מתי ואיפה זה היה? תראה, במסעדת מנטרה בתל אביב. מתי? ישבתי שם בשישי, משפחתי. והבולשביקים הגיעו. והגיע אדם במשך שעה וחצי. מה שעה וחצי? תמונתו, הוא עמד שם, וקילל, וחירף, וגידף. שעה וחצי? שעה וחצי? במשך שעה וחצי, כערך בשעה וחצי. וואה, בטוויטר ראיתי שתי דקות. לא, זה מה שהוא הוציא החוצה. וסיכן אותי, את משפחתי, את ילדיי,
אני ישבתי שם ושמרתי על פסון, וילדיי שמרו על פסון, ואשתי שמרה על פסון, ומשפחתי שמרה על פסון, אבל זה היה אירוע אלים, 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 ברמות הגבוהות ביותר. משטרת ישראל ידעה, עברה שם ניידת 5 פעמים, במטר משם לא העזה לעצור, למה ככה? משטרת ישראל יודעת מהאיש, משטרת ישראל קיבלה את כל הדברים שקשורים אליו, ומשטרת ישראל של עמי אשד ושל המפכ"ל, ובמשטרת ישראל של המפכ"ל, איך קוראים לו המפכ"ל הזה? שבתאי, שבתאי, הבת שלו, בחורה נאה מאוד, אני לא פרסמתי תמונתה, היא הדוברת של איזה מחוז בצפון, סידרו לה תפקיד, היא כבר רב פקד. אז כשבאו ברחוב איזה בחורה, אמרה למנדלבליט, פרשת משפטים בושה, מיד עצרו אותה והניידת באה ובשבת לקחה אותה. ופה הניידת עברה 4-5 פעמים ולא עצרה. והמשטרה ידעה על כך, והמשטרה יש לה את הכל. אתמול, בלילה, מתקשר אליי פקד ממשטרת צפון ואומר לי, תשמע, אני שמעתי ואני רוצה שתבוא. אמרתי בצורה ברורה, תקשיב, הנה אני אומר לך את זה פה, אני לא מאמין במשטרת ישראל. הנה אני אומר את זה פה, זה דבר נורא להגיד. הכתובת על הקיר. תשמע, קהלני התראיין ואמר שהוא מסתובב עם אקדח, כי הוא לא מאמין במשטרת ישראל. אני לא מאמין במשטרת ישראל. האיש הזה יכל להגיע אליי, אל משפחתי, הפסיכוזה של השמאל הישראלי. המשטרה נקשה אליו? לא נקשה אליו. ואיך אתה מסביר את זה? כי אני לא מאמין במשטרת ישראל, כי משטרת ישראל היא משטרה פוליטית. אם היה פרשת משפטים בושה, עכשיו תראה, אני לא איש ציבור. לא בדקו אותו, אולי יש עליו משהו? אני לא איש ציבור. אני בן אדם פרטי שאומר את דעותיי, משטרת היתרוגים. הנה אני אומר לך, מפכ"ל המשטרה ומפקד המחוז, הם אנשים מסוכנים. הכתובת של המרי האזרחי, של הפסיכוזה, שאהוד ברק מוציא על הקיר, ואני כן אומר, המערכת המשטרתית מושחתת. תגיד, אתה מתאר לעצמך. מושחתת פוליטית. ומערכת החקירות הזו, שהשוטר אומר לי, אני אומר לו, תקשיב, אני קצת יודע את החוק. נודע למשטרה כי נעברה עבירה. חייבתי לפתוח בחקירה? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, הנה, יש לך את הפרטים. נודע לך כי נעברה עבירה. האם החקירה הזאת, הזימנת מישהו לחקירה, או שאתה מתקשר אליי? הוא התבלבל, השיחה מוקלטת, אין לי ספק שהשיחה מוקלטת, אני מוכן שמשטרת ישראל תוציא אותה. אני לא מאמין במשטרת ישראל, כיוון שמשטרת ישראל עושה כיסוי פוליטי ויתרוק פוליטי, והם מסכנים את הציבור בישראל, שלא תגידו לא אמרנו, שלא, אני לא פחדתי עליי, פחדתי על ילדיי, והם פחדו עליי, כיוון שיש לא, אירוע, נקרא... שיש אירוע, הוא ניגש אליי, לא כמתחווה סנטימטרים, אלא כמתחווה מילימטרים. הוא יכל לשלוף אקדח. הוא לא למד על הדבר הזה שקוראים לחופש ביטוי? ואני אומר לך, מה? הוא לא למד שיש דבר, כאיש שמאל, הוא לא למד שיש דבר כזה חופש ביטוי? לא קשור לדברים האלה. מעבר לגינויים, אתה יודע, גם ברמה האישית, לקלל ולהגיד, להיכנס לי לצלחת, בוא, אני לא צריך, אני הוא מה שאני. הנושא הזה שהם מנסים לייצר אנשים שלכאורה יש להם דעה בעד נגד המערכת המשפט הישראלית, כמי שהם נגד להטאבים, כמי שהם חרדלים, כמי שיש להם תפיסות עולם, אלו, יש לנו את דעותינו שלנו, הפסיכוזה הזו שהשמאל הישראלי המטורף לוקח אותנו, לא שם אותנו בצד של הפסיכוזה של הצד הימני האחר לגמרי, ואני אומר, בצורה מסודרת, אין משטרה במדינת ישראל. עכשיו, אם הייתי יושב שם עם חברים, או עם שני ילדיי, שבאמת, ברוך השם, יודעים, היו קמים ומכים אותו, או קמים ופועלים, מי היה ערב להגנה שלנו? המשטרה שהסתובבה שם והסתכלה עליו, הלוואי והייתי יודע מי השוטרים, והסתכלו מי ששם והיו אומרים את מי ששם. זה מהות החברה בישראל. אני אמשיך לשבת בכל המקומות בתל אביב, אבל לחקים, לשרים, יש הבטחה. אנחנו אזרחים רגילים. יש לנו אפס הגנה. אני לא אקנה את ההגנה. אבל כן,
אני לא בטוח שבפעם הבאה זה ייגמר כך, ובפעם הראשונה, בימי חיי, אני אחרי הרבה מאוד שנים, חוץ מאשר בתפקידיי הציבוריים, שהייתי צריך כלי נשק שהסתובבתי ביהודה ושומרון, והחזרתי אותו. אני מאלה שהחזירו אחרי שסיימתי תפקידי הציבורי, קניתי אותו בכספי, את האקדח. עד היום אני מצטער, נתתי אותו מתנה למשטרת ישראל ב-2008-2009, כשסיימתי את חיי הציבוריים, נתתי אותו כי אמרתי, מה שהמשטרה תרוויח. תגיד, הזכרת את הפיקוד של המשטרה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. פיקוד? תגיד, אתה תאר לעצמך מצב שיש הפגנה נגד אוסלו, נגד ההתנתקות, ומגיע ניצב במשטרה וכל המפגינים מוחאים לו כפיים. עזוב, תראה. תגיד, אתה מתאר לעצמך מצב כזה. אתה יודע שהקצין הזה שהושעה מצהל בגלל שתפסו אותו על מדים. אמר לי אותו שוטר, עזוב. תפסו אותו על מדים בהפגנת המיליון. אמר לי אותו שוטר, אמר לי אותו פקד. אתה יודע, צריך לעשות ככה, עושה ככה. אמרתי לו, תקשיב, יש חוק מניעת הטרדה, אני עורך דין. חוק מניעת הטרדה מאיימת מ-2001, שמספר בדיוק את הסיפור הזה. ואתה לא, אז הוא אומר לי, תשמע, זה גדול עליי, יש מעליי ממר, ו... במקרה של פרשת משפטים בושה, זה לא היה. וממז, ופפז, וכמז, ואוכלי חינם. למה לא הייתה את הבירוקרטיה הזאת בפרשת משפטים בושה? ואז, הוא שאומר לי, אתה אוכל שרצים, הוא נכנס לי לצלחת. אז ראשית, אני לא מתנצל בפני אף אחד, אבל לא ילדיי ולא אני, אוכלים, אנחנו אוכלים במקומות לא קשרים, אבל אנחנו יהודים, אנחנו בצד השני. אתה צריך לתת דין וחשבון למישהו? לא, אני צריך לתת דין וחשבון לעצמי. יש הרבה דברים שאתה צריך לקבל אותם. אנחנו יהודים בדרכנו, אני לא התפתי מעולם ליהדות, אני לא בצד החרדלי ולא בצד המשיחיסטי, אני לא צריך להתנצל על זה. זה שהפסיכופטים של השמאל יוצאים לשם, זה שהפסיכופטים של השמאל מוצאים את כל הפסיכוזה שאהוד ברק מוציא אותם. אז הנה אני אומר לך, אלדד יניב, מה שאהוב עליך, תעשה לחברך. אמרת לאבי נווה, בוא תפתח אתה על אהוד ברק, משם יתחיל הכל. בוא, תקבל את כל ההגנות. ואתה אפי נווה, אתה גם אפי נווה, בוא תפתח אתה. כולכם גיבורים, אני אומר לכם, כולכם שפנים קטנים. אף אחד מכם לא משלם לו מחיר של רבע, כי משחק המה יפיתה של אפי נווה, וגם של אלדד יניב, משחק המה יפיתה, נותן לכם הגנות. לי הוא לא נותן הגנות, כי אנחנו אומרים את האמת שלנו. אתם יודעים מה? כן, יש הבדל ביני לבין אפי, לבין אלדד יניב.